גם הערב אנחנו מרימים את מסך הצביעות מעל פניהם של אנשי הקרן החדשה. הפעם זה קורה בעקבות הפיגוע בהר הבית ביום שישי. ונתחיל עם זה, מיקי גיצין הוא המנכ״ל הטרי של הקרן החדשה, והנה ציוט שלו מאתמול. הפיגוע המזעזע הזכיר לנו שוב את שותפות הגורל בינינו לבין הדרוזים. פעם הבאה שעולה סוגיית מעמד השפה הערבית או מיעוטים בארץ, שווה להזכיר. למה צביעות אתם שואלים? כי הקרן החדשה שאותו גיצין עומד בראשה מימנה בעבר את עמותת בלדנה. בלדנה זו תנועת נוער שפועלת בשיתוף פעולה עם הרשימה המשותפת ומעודדת סרבנות לגיוס בקרב הצעירים הדרוזים. הנה תיעוד הדברים מעמוד הפייסבוק שלהם, וכפי שבלדנה מגדירים את זה, סיכול תוכניות המדינה להכיל שירות אזרחי חובה על אזרחים פלסטינים בישראל. כך הם מגדירים את הדרוזים, או כמו שמנכ״ל הקרן קרא לזה, שותפות הגורל, זו עמותת בלדנה. ועכשיו תכירו את מרכז הדלה, המרכז המשפטי לזכויות המיעוט הערבי בישראל, גם הוא זוכה לתמיכה נאה מהקרן החדשה, והנה הדוחות האחרונים של הארגון משנת 2015, יותר מ-440 אלף שקלים כספי תרומות או תמיכות מהקרן החדשה, סכומים דומים גם האיחוד האירופי, משרד החוץ השוויצרי. בקרן החדשה ובעולם כנראה מעריכים מאוד את הדלה. הדלה זה הארגון שבעקבות הפיגוע בהר הבית פרסם אתמול את ההודעה הבאה. מרכז הדלה פנה למחש בדרישה לחקור את האירוע באלקסה. המרכז פנה בשם משפחותיהם של שלושת האזרחים שנהרגו מירי המשטרה במסגד, בדרישה לפתוח באופן מיידי בחקירת אירועי הירי וההרג. בנוסף, דרש מרכז הדלה כי המחלקה לחקירות שוטרים תורה על ביצוע נתיחה שלאחר המוות בגופותיהם של שלושת המנוחים בטרם הבאתם לקבורה. אז אלה האזרחים שנהרגו מירי המשטרה. אזרחים, לא מחבלים. בקרן החדשה הסבירו היום שהם תומכים בפעילות המשפטית החשובה של ארגון הדלה, אבל זה לא אומר שהם תומכים בכל הודעה לעיתונות או עמדה של הארגון. אז ננסה להבין. פעילות משפטית, כמו פנייה למחה שזוכה לתמיכה כספית של הקרן החדשה, זה כן, אבל כשמוציאים הודעה לעיתונות על הדבר המביש הזה, בזה הקרן החדשה לא תומכת. גישה מעניינת. מעניינת במיוחד היא התוספת להתגובה שהעבירה היום הקרן החדשה לאתר אנרג'י. לצערנו הם אומרים נראה שהחקירות ראש הממשלה מביאות לאלו המסיתים באופן פרוע נגד הקרן החדשה לישראל, בכל מיני מניפולציות וניסיונות נועלים לקשור את הקרן לאירועים שאינם קשורים בה כלל וכלל, כך התגובה. גלגול העיניים הזה של הקרן החדשה הוא מרשים, אבל לא עובד עלינו. הקרן החדשה, ולא בפעם הראשונה, מתקשה להבין שהאחריות הציבורית שלה לא נגמרת ברגע שהעבירה את כספי התרומות, אלא עומדת למבחן כל הזמן, בפעולות שמבצעים הארגונים האלה באמצעות הכסף הזה. אז עכשיו, אנשי הקרן החדשה, הנה, תסתכלו שוב על ההודעה הזאת של הדלה, שמציגה מחבלים נתעבים שרצחו במקום קדוש כאזרחים תמימים, ותגידו בקול ברור אם אתם באמת מוכנים שאלה הדברים שיעשו בכסף שלכם.